Thank you.
צהריים טובים. תודה למנצח ירון גוטפריד, וכמובן תודה לנגני התזמורת הסימפונית הישראלית ראשון לציון. גברתי עורכת הדין ליאל אבן זוהר, סגנית וממלאת מקום ראש העיר ויושבת ראש הוועד המנהל של התזמורת, סגני ראש העיר, חברי מועצה, ראש העיר לשעבר מאיר ניצן, עוד תהיה לכם הזדמנות גם בהמשך, מגיע לו משהו פה. מנויים יקרים, מוזיקאים, אנשי התזמורת לדורותיהם, הן על הבמה והן במשרדים והן בבמה האחורית, שותפינו ממשרד התרבות, מעיריית ראשון לציון, מהחברה העירונית לתרבות נופש וספורט, היכל התרבות ראשון לציון, אלי פולק וטלי מכובדיי, חברינו מהאופרה הישראלית, שותפים לאורך שנים, מכובדיי כולם, תודה שבאתם לחגוג עמנו היום. עם מוזיקה, מזון האהבה היא, נגנו עוד. תנו לי עוד מנות קדושות ממנה, שוב ושוב מן הצלילים. כך פותח ויליאם שייקספיר את מחזהו הלילה 12. היום ניתן לכם, כפי שאמר, עוד ועוד ממזון האהבה. הפעם כולנו לוקחים חלק בקונצרט חגיגי, קונצרט יום ההולדת ה-30 של התזמורת הסימפונית הישראלית ראשון לציון, והתזמורת פתחה בנגינת הפתיחה לאופרה התלף של יוהאן שטראוס הבן. אתם יודעים, בתולדות ראשון לציון תמיד היה למוזיקה מקום. אפילו את פניו של בנימין זאב הרצל, שביקר במושבה לפני יותר מ-120 שנה, קיבלו נגנים. התוכנית הפעם עתירת סולנים, וכולם נגני התזמורת, כולם משלנו, ולכן גם החלטנו לקרוא לקונצרט הזה קונצרט משלנו. אני מזמין למרכז הבמה את הסולנים של היצירה הבאה, אקארד לורנצן, אלכסנדרה שויפר, נטליה קפרוב ויאנג ליו, אליהם יצטרף גם גדעון פיק. הם ינגנו יחד את הקונצ'רטו לארבע, את הפרק הראשון בתוך הקונצ'רטו לארבע כינורות מאת ויוולדי. בבקשה. Thank you.
בשנת 1982 הוזמנתי לכתוב יצירה לציון יום הולדתה המאה של העיר ראשון לציון, מספר המלחין והמנצח שמעון כהן. העיר נוסדה בט"ו באב תר"ש מ"ב, והיה לי ברור שהיצירה תהיה סוויטת מחולות לחג המחולות, ט"ו באב. בחצר היקב של ראשון הוקמה במה, ועליה התמקמה התזמורת הסימפונית ירושלים. אירוע מרגש, קהל נלהב, אבל בני ראשון שאלו, למה אין לנו תזמורת משלנו? אותו הערב התקיים 7 שנים לפני הקמת התזמורת, ובו נטמן הזרע ממנו צמחה התזמורת שלנו. ובנימה אישית משלי, זוהי העונה ה-20 שלי בתזמורת. ב-20 השנים שחלפו, ראיתי את אותו זרע צומח, מאסופת נגנים שחלקם עולים מברית המועצות, וחלקם צעירים, אז, מישראל, והופך לגוף מגובש, הרמוני ושלנו. סליחה, את החלק הכי חשוב כמעט שכחתי. אמיר בקמן, קרן דביר שטקלר, שרון פולק ומאוריציו פאז מוזמנים כעת לנגן את הפרק הראשון מתוך הסימפוניה קונצ'רטנטו לאבוב, קלרינט, קרן ובסון מאת מוצרט.
Thank you.
שמחה, צער, דמעות, יגון, צחוק, המוזיקה מעניקה לכל אלה קול. כך היטיב לנסח תחושות שיש לכולנו על משמעות המוזיקה אלברט שווייצר, הרופא, המוזיקאי, איש הדת והפילוסוף. אותו צבע נוסף לחיים התבטא בשאיפה להקים תזמורת. ראשית היה רצון להקים תזמורת, אומר מאיר ניצן, ראש העיר דאז. היו מוזיקאים עולים חדשים שחיפשו מסגרת מקצועית לנגן בה, ואני עם שמיעה של חובב חשתי שיש ביניהם מי שמקומם צריך להיות על במה. בדקתי את הדרך להתארגנות, בחירת נגנים, את ההשלכות הכספיות, ובסופו של דבר מועצת העיר מחליטה לראשון לציון תהיה תזמורת. מנחם שי, ש...
שנמצא עמנו כאן, מתמנה למנכ״ל הראשון. וזה המקום להזמין את מי שזו המשמרת שלה, את עורכת הדין ליאלה וילנזוהר, ממלאת מקום וסגנית ראש העיר, יושבת ראש הוועד המנהל של התזמורת, לשאת דברים. בבקשה. טוב, קודם כל ידידי ראש העיר לשעבר מר מאיר ניצן ורעייתו נעמי, ראיתי פה את חברי למועצה מיכאל רייף, סגן ראש העיר לא ראיתי אותו, מקסים בביצקי, מקווה שהוא פה. מכובדיי, חבריי לחברה העירונית, מנכ"ל החברה אלי פולק, טלי צ'רנר, רותי מקבי, חברי דירקטוריון התזמורת, מנכ"ל התזמורת עופר סלע, נדמה לי שראיתי פה את יוסי סניר שהיה מנכ"ל העירייה כשהוקמה התזמורת, ירון גוטפריד המנצח, נגנים נכבדים, המנהלים לשעבר של התזמורת ומנצחים, מכובדיי כולם. מוזיקה זאת אומנות תובענית, אין לה פשרות. היא דורשת עבודה קשה, יומיומית, סיזיפית, אבל כמה נהדרת התוצאה. כן, מגיע להם מחיאות כפיים, אני חושבת. אני קודם כל רוצה לשלוח לכם את ברכתו והתנצלותו של ראש העירייה רז קינצליך, הוא נמצא באירוע משפחתי, הוא ביקש להודות למנהלים, ליוצרים, למצחים ולנגנים, שהם מגישים לכם כל שנה מחדש רפרטואר שמצדיק את המוניטין שיצא לתזמורת הזו בארץ ובעולם. בשמו. ראשון לציון הייתה ראשונה בענפת הדגל. כאן כתבו את המנון התקווה, וכאן לראשונה נגנה תזמורת ארץ ישראלית, האורקסטרה של ראשון לציון, שנוסדה בשנת 1895 על ידי בוריס אוסוביצקי, מי שהיה אז יינן ביקב וגם המנצח שלה. הם היו עובדים ביום ומנגנים בערב. אתם רבותיי ממשיכים את ההיסטוריה המפוארת של ראשון לציון, אמנם בפורמט שונה, אבל המוזיקה ממשיכה להתנגן, הן באורקסטרה והן בתזמורת. ובשנת 1896 כתבו בעיתון הצבי, שאז היה עיתון הארץ ישראלי, על הנגנים. הם כתבו, כמקור מים חיים הם היו, עבדו אדמתכם בשמחה, שירו וזמרו. טוב, אז בינתיים האדמות והפרדסים הצמיחו מגדלים, היקב נמכר, אבל השירה, הזמרה והמוזיקה נותרו בראשון לציון, ואני מקווה שימשיכו להתנגן עוד שנות דור רבות. אנחנו בהנהלת העיר החדשה רוצים לראות בתזמורת חלק מהעיר ומהקהילה שלה. לראות שילובי נוער ותלמידים יחד עם התזמורת, לראות כאן מקהלות והרכבים מנגנים, לראות כאן פריחה מוזיקלית וחינוך מוזיקלי נרחב. לשם פנינו, ואני מקווה שהעיר תחוש זאת גם בשנים הקרובות. אני רוצה להודות לנגנים ולמנהלים ולכל אשר עושים במלאכה על שמירת הרמתה הגבוהה של התזמורת, על תרבות ארוכת שנים ועל הכבוד שאתם מנחילים לעירנו. אני רוצה להרים עם כולכם כוסית וירטואלית, יום הולדת שמח לתזמורת, לשנים רבות נוספות, ראשון לציון, מרש. ועכשיו למשהו קטן, בכל זאת 30 שנה לתזמורת, ומי שהקים את התזמורת הזו במתכונת הזו יושב פה איתנו, מר מאיר ניצן, והיינו רוצים להביע לו עוד קטן של הערכה ותודה לרגל יום הולדתה ה-30 של התזמורת, וגם לרגל יום הולדתך ממשמש ובא, אנחנו רוצים לאחל גם למאיר ניצן יום הולדת שמח, ולתת לו עוד הכרה. ברשותכם, מהתזמורת הסימפונית הישראלית, ראשון לציון. תודה. Thank you.
מכובדיי כולם, אני ונומי מתרגשים מאוד היום. זה טבעי. הזכיר מנכ"ל התזמורת, מרסלה, את ביקורו של הרצל בתזמורת. רק אני רוצה לצטט לכם מה כתב הרצל ביומנו אחרי ששמע את אוסוביצקי בתזמורת. והיום המצב שונה. הוא כתב כך: אני מקווה שמאבדים את האדמה טוב יותר מה שהם מנגנים. היום הם מנגנים נפלא. רבותיי, התזמורת הזאת, אני אמנם יזמתי, אבל להקים אותה עזר לי יד ביד מנחם שי. איפה הוא? תקום מנחם, אני רוצה לראות אתכם. איפה הוא? הנה הוא שם. בהצלחה. שום דבר לא נעשה בעיר לבד על ידי ראש העיר, שלא תהיה לכם טעות, או ראש העירייה. בלי אנשים טובים, בלי צוות טוב, שום דבר לא קיים. ואני זכיתי לעבוד עם אנשים מצוינים, מסורים, טובים, והקמת התזמורת הזאת הייתה מלאכה לא פשוטה. ואני רוצה להודות למנחם שי פעם נוספת, כי הוא גם דאג להביא מנצחים ממדרגה ראשונה שגיבשו את התזמורת לתזמורת אמיתית. ואני אזכיר שניים שהלכו לעולמם, את נועם שריף זיכרון לברכה ואת מנדי רודן. גם כל היתר מצוינים, אבל אני מזכיר אותם כי הם כבר אינם בינינו וראויים להערכה ולהוקרה. ולכם הנגנים, נגני התזמורת, חלקם אני מכיר מהיום הראשון, הזדקנו ביחד. רבותיי, מחר ימלאו לי 88 שנים. עד גיל 82 עבדתי. 6 שנים אני סוף סוף ליד אשתי. ואני מודה לכם על הכל, ומודה על תשומת הלב, זה מרגש אותי. ואני מאחל הצלחה לתזמורת, למנהלה, למנצחיה. הצלחה רבה לדורות הבאים. ומה שאמרה ליאל זה כל כך נכון. היכולת להיכנס לבתי הספר, להביא את הילדים שיתחילו לאהוב תזמורת ונגינה סימפונית, זה חשוב מאוד. תודה רבה. תודה לליאל ותודה לך מאיר, מרגש, באמת מרגש. זה הרגע לספר לכם שעל הבמה יושבים עכשיו שלושה מנגני התזמורת שישבו אז בקונצרט הראשון, ואני מבקש מהם לקום: מיכל עמית, עירית לבנה ומשה גייזל. נחזור למוזיקה, באתם לשמוע קונצרט היום. סיפור, שתיים מן הנגניות שתעלנה לבמה כעת לנגן סולו עם התזמורת הם הנבלאית דנה חולדאי והחלילנית עדי מלצל. על בימת התזמורת הן נפגשות שוב אחרי שנים רבות, שתי בנות צעירות, לא אומרים בנות כמה. מסתבר שהן נולדו באותו יום, באותה שנה, באותו בית חולים, שתי תינוקות שלא ידעו שלאחר כמה שנים יחזרו לנגן יחד בתזמורת הישראלית ראשון לציון. אז אני מזמין את דנה ועדי לנגן עם התזמורת את הפרק השני מתוך הקונצ'רטו לנבל ולחליל, כחל 299 מאת מוצרט.
ב-24 בנובמבר 1988, לפני 30 שנה, באולם הקולנוע נאמן, התקיים קונצרט הבכורה של התזמורת הסימפונית הישראלית ראשון לציון. ואני הייתי שם. בתום 3 חודשי חזרות אינטנסיביות שהתקיימו בחדר החזרות הקטן והצנוע שלנו בנחלת יהודה, תחת שרביטו של המנצח והמלחין שמעון כהן, מהוגי רעיון התזמורת וממקימיה, הגיע רגע הבכורה החגיגית. היינו נרגשים ובתחושת התעלות כזו שהיא מנת חלקם של חלוצים השותפים ליצירת היסטוריה קטנה. נפל דבר, קמה תזמורת סימפונית חדשה בישראל. את המנוי הראשון של התזמורת רכש יושב הראש של עמותת התזמורת אז, עורך הדין קובי גינדי, והניקו כשי לראש העיר מר מאיר ניצן. ועתה, לכבוד הקונצרט הראשון שנוגן לפני 30 שנה, תריע כל קבוצת נשפני המתכת של התזמורת, תרועה מתוך הבלט מאת פול דוקה לפרי, פרח הנצח. Thank you.
המנהל המוזיקלי השני של התזמורת היה מלחין והמנצח, חתן פרס ישראל, נועם שריף, זיכרונו לברכה. לימים אמר שריף, תזמורת ראשון לציון היא המפעל החשוב ביותר שהיה לי אי פעם בעבודת הניצוח. עבודת הניצוח היא המשך לעבודת ההלחנה. שריף מגדיל את מספר חברי התזמורת, וכעבור זמן מה מחליטה הנהלת האופרה הישראלית החדשה לשלב את התזמורת כתזמורת הבית של האופרה הישראלית, דבר שאנחנו עושים בהנאה רבה עד עצם היום הזה. נגני התזמורת עובדים בהדרכתו של גרי ברטיני באופרה ובקונצרטים עם נועם שריף. באותם שנים יוצאת התזמורת למסע הופעות בפסטיבל שלזוויג הולשטיין בגרמניה, מסע ראשון לחול. מבקרי המוזיקה בישראל קבעו חד משמעית שהתזמורת הסימפונית ראשון לציון הצליחה לתפוס את מקומה בקדמת הבמה כתזמורת סימפונית בעלת חשיבות רבה בישראל. לנגינת הקטע הבא התייצבו לפני התזמורת שני ראשי קבוצה, ראשת קבוצת הוויולות עירית לבנה וראש קבוצת הכינורות הראשונים אקארד לורנצן, הלו הוא הקונצרטמייסטר שלנו. הם ינגנו עם התזמורת את הפרק הראשון מתוך הסימפוניה קונצ'רטנטה ככל 364 לכינור וויולה מאת מוצרט. בבקשה.
באותם שנים קלטה התזמורת לתוכה גם חלק מנגני התזמורת הסימפונית תל אביב, תזמורת עולים שהתקיימה זמן קצר בלבד. המנהל המוזיקלי הבא של התזמורת הוא אשר פיש, שהיה באותה עת המנהל המוזיקלי של האופרה הישראלית. הוא ניצח על התזמורת בעשרות הפקות אופרה והוביל סיורים של התזמורת לספרד, לפינלנד ולגרמניה. אשר פיש הגה את סדרת הקונצרטים הקאמריים בהשתתפות נגני התזמורת. בזמנו החלה התזמורת להופיע גם בקונצרטי הקיץ הפתוחים בכיכר רבין בתל אביב ובמופעי האופרה בפארק הירקון. מאוחר יותר נגנה התזמורת בכל מופעי האופרה במצדה. היצירה הבאה שנשמע היא מכונת הכתיבה של המלחין לירוי אנדרסון.
לתזמורת הצטרפו שלושה כתבנים, הלא הם נגני התזמורת אמיר לוי, תום בצלאל ורפאל פייגלסון. בהיפוך כרונולוגי העביר אשר פיש, פרח הניצוח הבולט, את שרבית הניצוח למורו, הלא הוא מאסטרו מנדי רודן, מגדולי המנצחים והפדגוגים, חתן פרס ישראל. הרוח המוזיקלית של רודן והתזמורת מצאו את הנחלה באולם היכל התרבות החדש של ראשון לציון על שם מאיר ניצן. מומחי צליל הביאו את מביני המוזיקה לקבוע שמאולם זה בוקעת האקוסטיקה הטובה בישראל. מנדי רודן ולצידו המנכ״ל אהוד גרוס ביססו את מקומה של התזמורת בעשיית המוזיקה, וביטוי לכך ניכר בהצטרפות אלפי מנויים מהעיר וסביבתה. בפסטיבלי האביב הבינלאומיים התזמורת נוכחה בתרומתה. בערבי ימי הזיכרון לחללי מערכות ישראל משתתפת התזמורת במופע למען משפחות הנופלים המתקיים בעיר ומשודר ישירות בטלוויזיה. בפעילות החינוכית נשלחים הרכבים קאמריים מנגני התזמורת למוסדות החינוך בעיר, הבשורה המוזיקלית וקירוב הלבבות עם הדורות הצעירים. ועכשיו לדבר הבא, דורון טויסטר
בן תרצח היה, הוא הצ'לן הראשי של התזמורת. הכרתי את דורון, נער יפה תואר, בביקוריו בקיץ אצל קרובי משפחתו בקיבוץ איילת השחר, שזה הקיבוץ שלי. אנחנו מנגנים מהדואטים המעטים שנכתבו לצ'לו וויולה. מדי פעם גולש דורון על מיתרי הצ'לו, בהינף קשת או פריטה, ופוצח בעיבודים מומצאים על הרגע, למוזיקה של, למשל, להקת הביטלס. לימים חיידק העיבודים גדל והעצים לתזמורים במידות של תזמורת סימפונית, כמו זו שלנו. הנה דוגמה. ננגן עיבוד של דורון טויסטר ללחן של סשה ארגוב לשיר ארץ. נאחל מכאן לך, דורון, רפואה שלמה, מצפים לשובך. Thank you.
לא תאמינו, אנחנו מתקרבים אפילו לסופו של אחר הצהריים הזה. דן אטינגר, בקדנציה הראשונה שלו אצלנו, מחליף את מנדי רודן כמנהל מוזיקלי של התזמורת, ומשלב את עבודתו כאן בניהול בית האופרה בגרמניה, ולצד הופעות במרכזי אופרה חשובים בעולם. לצידו מתמנתה שרה לוין, שעבדה בתזמורת כמעט מיומה הראשון, למנכלית. יחד הם פועלים לשדרג את מעמד התזמורת, יוזמים מסעי הופעות מרגשים לחול, קונצרטים, תוכניות, קצרה היריעה מלספר. את אטינגר מחליף ג'יימס ג'אד כמנהל מוזיקלי, ואריאל כהן מתמנה למנכ״ל, ובין השאר מייסד את סדרת הקונצרטים למנויים ברחובות. לפני שנתיים התמנה עבדכם הנאמן כמנכ״ל התזמורת. אני מקווה שאת שבחי יגידו בחג 40. החל מן העונה שעברה, דן אטינגר שב לנהל את התזמורת, את הניהול המוזיקלי שלה, במקביל להיותו המנהל האומנותי של האופרה הישראלית ולניהול מוזיקלי של התזמורת הפילרמונית של שטוטגרט. בימים אלה שהתזמורת מציינת 30 שנות יצירה, מצטרפים לשירותי הנגנים חדשים ואנו מעמידים לעצמנו מטרות ויעדים נוספים. כאן המקום להודות שוב למאסטרו ירון גוטפריד, שיחזור תכף אלינו, על הניהול המוזיקלי וההובלה של הערב, לסולנים הנהדרים מבין חברי התזמורת, בראבו לכולכם, לחברי התזמורת שהפליאה לנגן, לא הפתעתם אותי גם היום, לאלה שאף פעם לא מזכירים, לצוות ניהול הבמה, לספרן התזמורת, האנשים שדואגים שזה באמת יקרה פה, לכל צוות המשרד המאוד מאוד נאמן במסור שלנו, שבין השאר גם עשה את ההפקה של הערב הזה. בלעדיכם כל העסק הזה לא היה קורה, והמון תודה על כך. אז מה נאחל לעצמנו? נאחל עוד שנים רבות של יצירה והשראה, שאיפה מתמדת למצוינות, שילוב הולך וגובר בקהילת ראשון לציון ותרומה משמעותית להפיכתה של העיר למרכז חינוכי מוזיקלי שיהווה השראה למדינה כולה. לא נאריך בדיבורים, נודה לכולכם שבאתם לחגוג עמנו. המשיכו להעביר את שמעה של התזמורת בין חבריכם ומכריכם. הזמינו אותם להצטרף למשפחת מנוינו, כי כמו שאני אומר לכם כבר שנתיים, אנחנו התזמורת שלכם. פרסמנו לכם היום בכניסה ממש חם מבית הדפוס את התוכניה של העונה הבאה. אני מקווה שתאהבו את העונה שבנינו עבורכם. חדשו את המינויים, התקשרו כבר ביום ראשון, היום אנחנו הולכים הביתה, כבר ביום ראשון למשרד, ובאמת הביאו עוד ועוד מינויים, כי בסופו של דבר מזה אנחנו שואבים את הכוחות והאנרגיות. והסיום האמיתי, התזמורת תחתום את הקונצרט בנגינת המחולות הפולווצים מתוך האופרה, אמרתי נכון? נכון, וואלה, הצלחתי עכשיו, מתוך האופרה הנסיך איגור של אלכסנדר בורדין. שיהיה לכולכם שבת שלום ולהשתמע.
Thank you.